אדם שנותן כל כך הרבה, חייב לדעת גם לקבל. למה לפעמים כל כך קשה לנו לבקש או לקבל עזרה ממישהו? בפרק היום ננסה להבין מה עומד מאחורי ההתעקשות שלנו לא לבקש או לקבל עזרה בתחומים שונים בחיים שלנו. נברר למה דווקא כן כדאי לעשות זאת, איך הכי טוב לעשות זאת, ואיך זה יכול להועיל לשני הצדדים. פתיח ומתחילים. מכירים את הימים או התקופות האלו, בהם אנחנו חווים קושי או אתגר בחיים שלנו? אלו אותם הרגעים בהם לא ממש ברור איך נוכל להמשיך הלאה. אז אנחנו מסתכלים מסביב, ולא כל כך מצליחים להבין איך יכול להיות שאנשים אחרים צולחים קשיים ואתגרים לא פשוטים בחיים שלהם, בעוד שאנחנו תקועים. אנחנו מסתכלים עליהם ואומרים לעצמנו, כזה אני רוצה. בשיחה קצרה בכל פרק נשתף בכלים, תובנות ותפיסות שעזרו ועוזרים לנו להתמודד, להתקדם ולהצליח. גם כאשר לא הכל הולך בדיוק כמו שתכננו. שי רלר נפצע בתאונת דרכים בנפאל, ונותר משותק כמעט לחלוטין מהצוואר ומטה. הוא מנטור לצליחת אתגרים, מרצה, מלווה אישי ב-NLP ויוצר תוכן. ריקי גולן נולדה עם שיתוק מוחין, וכיום היא אם לשניים, רב סרן במילואים, מרצה, מאמנת להשגת מטרות והתגברות על אתגרים. יאללה, האזנה נעימה. מתחילים. לאחר תקופת מה שהייתי בבית חולים, התחילו ככה כל מיני קולות מסביב. להגיד לי, תשמע, אולי כדאי שתקבל עזרה, פסיכולוגית, תדבר עם מישהו, זה יעזור לך, אתה יודע, להתמודד עם הדברים, להתמודד עם הקשיים, עם היום-יום, עם המחשבות, עם הדאגות. האמת שבהתחלה הייתי מאוד מאוד נגד. אני בטוח שאני לא צריך עזרה, זה הרגיש לי מאוד מאוד, עמדה מאוד מאוד חלשה. כאילו, אני שי, מה אני צריך עזרה? למה שאני צריך עזרה? והרבה זמן סירבתי ככה באמת לקבל את העזרה הזאת, ואני יכול להגיד שאחרי עבודה אינטנסיבית של כל הצוות מסביב, הצליחו לשבור אותי במרכאות, ורק באמת שהתחלתי לשוחח עם, זה היה פסיכולוג צעיר שרק סיים את הסטאז' שלו, זה פתח לי כל כך הרבה, מה שנקרא, עולמות, נתן לי אוויר לנשימה, ואני יכול להגיד שזאת הייתה באמת אחת קפיצות מדרגה מאוד מאוד משמעותית שלי בכל תהליך השיקום שלי. וככה, היכולת הזאת לדעת לקבל את העזרה, משהו שלי באופן אישי לא היה פשוט. ורציתי ככה לדעת מהצד שלך, ריקי, מה את חושבת על כל העניין הזה של באמת לדעת לבקש, ומצד שני גם לדעת לקבל את העזרה? אז באמת, גם אצלי זה היה אישו מאוד מאוד גדול. הסיפור שלי הוא שאני לא הלכתי בכלל עד גיל 4, זאת אומרת שעד גיל 4 או סחבו אותי על הידיים, או הייתי בעגלה. וכל המטרה הגדולה של החיים שלי הייתה ללכת לבד. ואז כל הלבד הזה היה מאוד מאוד חשוב, להצליח לעשות דברים לבד. אגב, זה מאוד נכון לדעתי לכל ילד שנולד, הוא רוצה לעשות דברים לבד, וזה חלק מההתפתחות התקינה גם, שאנחנו לאט לאט הופכים להיות יותר ויותר עצמאיים. אבל אצלי זה היה בגיל הרבה יותר מבוגר, הקטע הזה שלה להתחיל לעשות לבד. ואז כדי להוכיח את עצמי כל הזמן כמה אני מתקדמת וכמה אני עושה, הרעיון היה שאני עושה עוד ועוד דברים לבד. וזה הוטמע בי זה המדד להצלחה שלי, הנה, אני הולכת לבד, אני עושה את זה לבד, ואת זה לבד, ואת זה לבד. כן. ואז באמת היה לי מאוד מאוד קשה לבקש עזרה. כל הזמן הייתי בסיטואציה שלא נעים לי, ואני מרגישה לא מספיק טוב אם עוזרים לי, כאילו אם לא עשיתי את זה בעצמי, זה לא נחשב. ולאורך שנים זה היה ככה. בואי באמת נדבר על הנקודה הזאת, ממש נגעת בזה עכשיו, למה כל כך קשה לנו לבקש עזרה ולקבל עזרה מאנשים אחרים? זאת אומרת, באמת נגעת בנקודה הזאת, שזה גרם לך מה, להרגיש שאת לא בשליטה? גם שאני לא בשליטה, וגם, שוב, חלק מההוכחה שאני בסדר, או שאני כמו כולם, או שאני מספיק טובה, זה שאני עושה את זה לבד. היום אני תמיד משווה את זה לילדה שלי שהיא בת 4, שזה הגיל שבו אני התחלתי ללכת, שבאמת, מה אנחנו רוצים מהילדים שלנו? שיהיו עצמאים, שידעו לעשות לבד, ואנחנו מעודדים אותם לזה, ואנחנו רוצים, וזה הופך להיות איזשהו משהו מאוד מאוד חשוב.
ובילדות זה באמת מאוד חשוב, כי בלי זה אתה לא תתפתח. אם אתה תגיד, סבבה לי שאמא מחתלת אותי, סבבה לי שכאילו הכל קורה מעצמו, ואני רק אשכב פה ואנוח, אתה לא תתפתח. זה בסדר כאיזשהו בסיס להתחלה. הבעיה שאנחנו ממשיכים לקחת את התפיסה הזאת קדימה, והופכים גם חברתית. אני חושבת שהרבה פעמים אומרים למישהו, מה חוכמה, הוא לא עשה את זה בעצמו, זה ההורים שלו, זה נתנו לו, זה עזרו לו. ולקח לי המון שנים להבין שזאת גישה ילדותית לחיים בעצם. שהיא בסדר, על גיל 4, אחר כך היא הופכת כבר להיות קצת מגוחכת. כי מה? לפחות אני חושבת. כי באמת, באמת, לכל אחד יש את היתרונות והחסרונות שלו. והיכולת לבקש עזרה, היא כמו שאתה אמרת, פותחת דלתות. כן. משנה באופן דרמטי מה שאתה מסוגל לעשות, בלי קשר למגבלה, בוודאי שהיא מגבלה עוד יותר, כן? כי המגבלה איפשהו מחייבת אותך לקבל עזרה. כן. זה קטע, כי אתה יודעת, כשאנחנו נותנים עזרה או מסייעים למישהו, אנחנו מרגישים מאוד מאוד טוב, ולרוב עושים את זה באהבה גדולה, ובתשוקה גדולה, ובכיף גדול, וברגע שפתאום אנחנו צריכים לבקש עזרה, אנחנו פתאום לוקחים צעד אחד אחורה, וחושבים כמה פעמים לפני שאנחנו עושים את זה. אני חושב שיש לזה כמה גורמים באמת לרתיעה הזאת מלבקש עזרה. אחד זה גם הרבה פעמים לא נעים לנו לבקש עזרה, כי אנחנו מרגישים שאנחנו נופלים מהמסע על מישהו. נטל, כן. נטל, בדיוק. והחיים שלו גם ככה קשים, ויש לו את המשפחה שלו ואת העבודה שלו. אז מה אני אפול על עבודה עם הצרות שלי ועם הבעיות שלי, ומצד שני, מה זה אומר עליי? כאילו, אין לי את היכולת לעשות את זה לבד. שוב, בלי שום קשר למגבלה, עם מגבלה. זה אולי קצת יכול להתפרש ככישלון מבחינתי. אולי, את יודעת, תחושת מסוגלות מאוד מאוד נמוכה, ואז זה גם הופך אותי מאוד מאוד לפגיע ולחלש. ולחייב, אתה יודע, יש את הקטע הזה שהוא עזר לי, ואני עכשיו חייב לו, כי הוא עזר לי, ואני צריך לעזור לו בחזרה. פותחים מעין פנקסנות כזאת של הוא עשה לי, אני אעשה לו. אני חושב שיש עוד משהו בחשש שאתה לבקש עזרה ממישהו, זה פחד שפשוט מישהו יגיד לי לא, שלא מתאים לו, או שהוא לא יכול, או שהוא לא רוצה פשוט. אני יכולה להגיד מניסיון, שמאז שככה עברתי את המהפך, שאולי עוד נספיק לדבר עליו, אני מבקשת עזרה כל הזמן, ממש כל הזמן, וכמות הפעמים שקיבלתי לא היא כל כך בודדה, באמת, אולי פעם אחת מישהו אמר לי לא, על בקשה שביקשתי, כי בסוף אתה יודע, אני מבקשת עזרה שהיא סבירה, אני לא אומרת לבן אדם בוא תשלם לי את המשכנתה, כן? כאילו, אתה מבקש דברים שהם ריאליים והם הגיוניים, אתה גם בדרך כלל אנשים שמחו מאוד לעזור לך. אתה יודע, זה כל כך נכון, אני קראתי לא מזמן איזה מחקר שעשו באיזו אוניברסיטה, באוניברסיטת קורנל בארצות הברית, שבדק בדיוק את העניין הזה. הרבה אנשים באמת לא מבקשים עזרה, כי הם פוחדים שהתשובה תהיה שלילית. והמחקר הזה בדק את העניין הזה ומצא שההיענות היא גדולה ב-50% ממה שאנשים חשבו שהם יקבלו בעצם לא. זאת אומרת, הרבה מאוד אנשים באמת אמרו כן, ברוב המקרים באמת אומרים כן, ואנשים, תחשבי, אם נחשוב על כל אחד ואחת מאיתנו, אנחנו באמת לרוב אומרים כן לאנשים שחשוב לנו. זה הרבה יותר מלהגיד כן, הם שמחים להגיד כן, הם שמחים שפנית אליהם, הם שמחים לעזור, ואני נגיד, אני הולכת עם קאב כבר כמה שנים, מאז שהתחלתי ללכת עם הקאב, אני מקבלת הרבה יותר הצעות לעזרה. זאת אומרת, אנשים פונים אליי ושואלים אותי אם אני צריכה עזרה. ואיך את מרגישה עם זה שפונים אלייך, כאילו, אומרים לך צריכה עזרה? זה היה מעליב אותי פעם, ואני מכירה חברים שזה עדיין מעליב אותם, כאילו מה, בגלל שאני צולעת או בגלל שיש לי איזה בעיה, אתה כל הזמן חושב שאני צריכה עזרה, ואני מבסוטית מזה מאוד, כי זה נותן לי את האופציה, וזה הרבה יותר קל להסכים לקבל עזרה מאשר לבקש עזרה. אז זה נורא כיף לי שמציעים לי, הרבה פעמים אני מסכימה, ולפעמים אני אפילו מסכימה, גם כשאני לא צריכה, רק בגלל שאני אומרת, הרי זה יעשה את היום לצד שני. נכון, נכון. נכון, זה בדיוק, נכון, זו נקודה ממש מעניינת, כי את יודעת, אנחנו
אנחנו אוהבים לתת כל כך הרבה, דיברנו על זה כרגע, והתחושה הזאת של הנתינה נותנת לנו, בתור אלה שנותנים, כל כך הרבה תעצומות וכיף וסיפוק, אז למה שלא ניתן למישהו אחר לעזור לנו, ושנמנע בדיוק. ממנו את התחושות האלה, הכל כך נפלאות האלה בנתינה? זאת אומרת, מי אנחנו שנעשה את זה, שנמנע את ה... נכון, אני גם באמת חושבת שזה הופך את העולם טוב יותר. נגיד מישהו הציע לי עזרה ואמרתי לו כן. עכשיו הוא מסתובב בעולם עם התחושה הזאת של איזה כיף לי, עזרתי למישהי והוא מבסוט מעצם החוויה, והוא הולך בעולם עם תחושה יותר טובה, הסיכוי שהוא יעזור עוד פעם למישהו יותר גדול. נכון, כי אם אני אגיד לו לא, אז לא יפסיק להציע. תכלס, נכון, נכון, נכון. אם דיברנו באמת למה אנשים פחות מרגישים בנוח לבקש עזרה, אז בואו רגע ננסה לראות איך אפשר לבקש עזרה בצורה שתקטין את החששות האלה ותעשה את הבקשה אולי קצת יותר קלה לביצוע. אני חושב שאחד מהדברים, עוד ממה שאני ככה חוויתי מהניסיון שלי בלבקש עזרה, זה לבקש את הבקשה ולהיות מאוד מאוד ברור וספציפי במה אתה רוצה ומה אתה צריך. כי לפעמים זה יכול להתפזר לכל כיוון, ואנשים לא בדיוק ברור להם, ואז הם לוקחים על עצמם משהו שהם אולי לא כל כך יכולים לעשות, או לא כל כך טובים בו. וכי הם לא כל כך הבינו מלכתחילה מה אני ביקשתי, כי אני מלכתחילה לא הייתי מספיק ברור. אז נכון. אני חושב שהיכולת הזאת באמת להיות ברור במטרה מאוד מאוד ספציפית, במה אני בדיוק צריך עזרה, היא יכולה מאוד להועיל בכל התהליך הזה. יש לך עוד איזה משהו שאת יכולה לחשוב כן, עליו? הדבר השני זה באמת לבוא לבקשת עזרה מתוך הבנה שזה גם טוב לצד השני. אני לא עושה פה איזה משהו כפוי טובה או משהו שכאילו פוגע בצד השני בזה שאני מבקש ממנו, ולהיות גם מוכן לאפשרות שיגידו לי לא, לא להתעצבן מזה. כי אז אם אמרו לי לא ולא התעצבנתי, לא אמרתי לבן אדם השני כל מיני דברים שאני חושבת עליו בגלל שהוא אמר לי לא, אז אני יכולה לבקש ממנו פעם קודמת, פעם אחרת. יכול להיות שעכשיו הוא לא יכול, יש לו איזושהי מחויבות אחרת או משהו כזה. הוא אמר לי לא, אני מקבלת את זה בהבנה, אני יכולה לבקש שוב. ולא יהיה פה את ההתחשבנות הזאת. הוא אמר לי לא, אני לא אבקש ממנו. נכון, אני חושב שבאמת ההתחשבנות הזאת, הפנקסנות הזאת, כמו שאמרנו בהתחלה, היא דבר מאוד מאוד לא בריא, בעיקר לא בריא עבורנו. אחד, כי זה מונע מאיתנו לבקש עזרה מאחרים, וב' זה סוג של כזה, את יודעת, תהליך שאנחנו עוברים בינינו לבין עצמנו שהוא חשבונאי כזה, והוא לא בריא, הוא לא בריא, הוא עשה לי אז אני אעשה לו, לא, לא, תעשה בלי שום אתה קשר. תעזור למי שאתה יכול, ומישהו אחר יעזור לך, והעולם יעשה כבר את האיזון הזה. נכון. היקום. נכון, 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 זה ממש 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 ככה, וגם כשאנחנו באים לבקש עזרה, אנחנו צריכים בסופו של דבר, אני חושב שני דברים, אחד, גם לקבל את זה שאנחנו לא מסוגלים לעשות הכל, אין לנו את כל הכישורים, והדבר השני זה שהוא משלים אותו, שיש לאנשים אחרים יכולות וחוזקות וכישורים, שלנו אין, והמאץ' הזה הוא יכול להיות פשוט נפלא. זה עוד משהו שחשוב להגיד אותו, כי אני דיברתי על עצמי בהקשר של המגבלה שלי והעזרה הפיזית שאני לפעמים צריכה, אבל חשוב מאוד להגיד, בקשת עזרה זה בכל דבר, ולאו דווקא במשהו שקשור למוגבלות שלי, אלא על פשוט, תראה, יש בן אדם שיותר טוב ממני במתמטיקה, או יותר טוב ממני לא יודעת, נגיד אתה עושה סרטונים מהממים, אני רוצה ללמוד איך אתה עושה את זה, שי תעזור לי, תסביר לי איך עושים. כי יש לך את הידע, שלי עדיין אין אותו, ולא בהכרח קשור למוגבלות, להפך, וגם שכל דבר גדול באמת שנעשה בעולם הזה, לא יודע, בנייה של דברים, הקמה של חברות, פיתוח של תרופות, כל הדברים הגדולים באמת מעולם לא נעשו לבד. אפילו כל הממציאים הגדולים של העבר, שהמציאו את הטלפון, או לא משנה איזה סוג של המצאה, לא באמת עבדו לבד. גם אם אנחנו זוכרים את השם של אלכסנדר בל כממציא הטלפון, הוא למשל עבד המון עם אשתו. כן? יכול היה להגיד, לא, אני אסתדר לבד. ואז לא היה לו מישהו בצד השני שירים את הקו ויראה שהוא שומע, כאילו. כן. זה לא עובד. לעשות משהו באמת גדול, אתה חייב שיתוף פעולה
של אנשים אחרים. וכל עוד אתה מצטמצם רק במה שאתה מסוגל לעשות בעצמך, אתה תמיד יהיה הרבה יותר קטן ומוגבל. זה נכון, זה ממש, כאילו, היכולת הזאת לדעת לבקש היא מדהים, וגם תמיד צריך לזכור שאנחנו לא צריכים לעשות את החשבונות בשביל אנשים אחרים, ולהתחיל לחשוב מה הם חושבים, ואם יש להם זמן, או לא נוח להם, או אם יסכימו או לא יסכימו, תשחררו, באמת, כאילו, תבקשו את העזרה, אם מישהו לא יסכים לעשות או לא יהיה לו נוח, הוא יגיד לכם שלא מתאים לו ולא נוח לו, לרוב כנראה זה ייגמר בכן, בשמחה, באהבה גדולה. אני חושב שזה באמת משהו שהוא באמת, זה נשמע אולי גדול, אבל הוא משנה חיים. הוא מקל א' על היום-יום, אבל הוא באמת, בתמונה הכללית הוא פשוט משנה חיים. הוא חוסך זמן, הוא גורם לנו להיות יותר חדים, לעשות דברים יותר טובים, ולהרגיש גם יותר טוב כשאנחנו עוזרים לאחרים. זה אין ספק. זהו, בסופו של דבר, ככה ממש שנייה לפני שאנחנו מסיימים את הפרק הזה, יש עוד איזה משהו שככה היית רוצה להוסיף לנו? לא, אני רק אגיד לך שהפרק הזה בא לי בתזמון מדויק, בגלל שאני הולכת לעבור עכשיו כמה דברים שאני אצטרך בהם הרבה מאוד עזרה, ועם כל הניסיון והיכולת לבקש עזרה, גם לי זה לפעמים קשה, והנה אני הולכת לסיים את הפרק ולהרים טלפון ולהגיד בדיוק מה אני רוצה, כי דיברת איתי על להיות ספציפי, אמרתי וואלה, צודק, אני לא יכולה להגיד באופן כללי תעזרו לי, אני הולכת להיות ספציפית, וזה בזכותך, אז תודה. בזכותנו, תודה לך, תודה לך. אני אסיים ככה באיזה ציטוט יפה שמצאתי, שנוגע בדיוק בדברים האלה, זה ציטוט של טולסטוי, הוא אומר ככה, יותר ממה שאנחנו אוהבים אנשים על הטוב אשר עשו לנו, אנחנו אוהבים אותם על הטוב אשר עשינו להם. אז תזכרו את זה, אנחנו אוהבים לעשות טוב, אוהבים שאחרים עושים לנו טוב, ואין שום סיבה שנתבייש או נרגיש לא נעים לבקש עזרה מאנשים אחרים, ובעצם נמנע מהם להרגיש את התחושה הטובה הזאת שבנתינה. אז ריגי, תודה רבה, ואנחנו ניפגש בפרק הבא. ביי. יאללה, יס.